אוקיי. אז כמו שאמרתי, אקשן קלסיפיקיישן או רקוגנישן, אחד התחומים הנחקרים ביותר, אם לא הנחקר ביותר בתחום של וידאו אנליסיס. עד לפני שנתיים רוב העבודות בדיפ התעסקו ב להשיג ביצועים טובים יותר. בשנתיים האחרונות רואים עבודות, הרבה עבודות שמתעסקות בשיפור יעילות, בפוקוס על action recognition. זה נראה שזה עדיין טבו להראות רק efficiency, הם כולן משתדלות מאוד ומנסות מאוד להגיע גם לביצועים של state of the art. בטח אם הן לא מציגות איזשהו עומק מחקרי. התחום הוידאו לאט לאט מאמץ טכנולוגיות שפותחו עבור תמונות ומאמץ כל מיני שיטות. זה נחמד לראות, נראה את זה גם היום. העבודות שנציג היום היו גם יעילות יותר וגם state of the art, למרות שחלקן ממש על הקסקס, שיפור ביצועים מזערי ביחס לשיפור באפישנסי. וכמו שאמרתי, הפוקוס של השיחה הוא 3D CNN. אנחנו נשווה בעיקר על הקינטיקס 400, למרות שרוב השיטות משוות על כמה דאטה סטים, אבל לא רציתי להמיס יותר מדי בטבלאות. אני אגיד משהו על שלושת השיטות, אין בהם עומק מחקרים, הם מאוד, נקרא לזה, הנדסיות, שיטות, וטוב, זה חלק מהסיבה שאפשר להציג שלוש בהרצאה של שעה. מצד שני, הם לא מעמיקות יותר מדי בנושא של פרקטיקה ומדידות זמנים מדויקות, הם כולם מבססות את ה-efficiency על מדד G-flops ומסתפקות בזה. לא בוחנות ממש מדידת זמנים ולא על CPU או כל מיני דברים אחרים שאפשר לעשות. אז זה בעצם השקף שהוביל אותי לבחור בעבודות, זה שקף מעבודה שנקראת ATFR, נראה אחר כך את השם המלא, אני לא זוכר אותו בעל פה. בעצם אפשר לראות פה שהעבודות האלה עדיין הופיעו עד לפני חודש בכל מיני קטגוריות כ-State of the Art, חלקן יעילות יותר, חלקן טובות יותר במדדי accuracy, וזה בעצם השיטות, בקיצור נכנה אותם Slow-Fast, X3D ו-ATFR. ושוב, אני אזכיר שלפני שבוע וחצי אופיר הרצה פה על שיטות מבוססות 2D CNN לוידאו, אקו, TSM ו-PV NAS, שיטה מבוססת NAS, שהיום בעצם היא, לפחות מבחינת ביצועים, היא state of the art. אוקיי, אז נתחיל בעצם את המאמר הראשון, יצא בסוף 2018, קיבל לחידוש ב-2019, התקבל ה-ICCD 2019 מבית פייסבוק, והוא סוג של מאמר כבר קנוני, הרבה מאוד מאמרים בתחום משווים עליו. אז בעצם מה העיקרון שם? העיקרון הוא בעצם לבנות בתוך רשת אחת, אפשר להסתכל על זה כמו שתי רשתות, סטנדרטיות, רזנט, שכל אחת אמורה לטפל באופי טמפורלי שונה. הרשת האיטית, ה-slow pathway, עובדת ברזולוציה טמפורלית נמוכה, למשל 2 FPS, ערך טיפיקלי, ומנסה לתפוס סמנטיקה ספשיאלית, ויזואלית. המסלול המהיר, נניח בערך טיפיקלי של 16 FPS, בעצם מיועד לתפוס דברים שקרו בממד הטמפורלי, ויש להם שני הנחות. הנחה ראשונה, שתנועה מתפתחת יותר מהר מאשר קטגוריות סמנטיות, ולכן זה דורש רזולוציה טמפורלית גבוהה יותר. ההנחה הזאת נכונה בעיניי רק לדאטה סטים של התחום. היא לא נכונה בסרטים כלליים,
בדאטה סטים של התחום, קינטיקס ודומיהם, סרטים קצרים, שבאמת לא קורה בהם הרבה שינוי מבחינת הסצנה. לא נכנסים ויוצאים אנשים, לא נכנסים ויוצאים אובייקטים, המצלמה לא זזה, בעיקר מה שמשתנה שם זה התנועה. אז עבור הדאטה סטים שהוא עובד בהם זה אכן נכון, אבל אני לא בטוח שזה מחזיק בסרטים כלליים. הקלעים השני, שאקשן לא דורש הרבה מידע ספשיאלי. אפשר לראות את הגיף הזה שיש בצד ימין למטה, שבעצם קל לראות שזה תנועה של הליכה, אין לנו בכלל מושג שזה בן אדם, אם זה היה סטטי, לא בטוח שהיינו אפילו מזהים את הצורה, אבל ברגע שיש תנועה, אנחנו, מאוד קל לנו להתפקס על איזו תנועה מוכרת. אז כאמור, זה היה State of the Art ב-2019, על כמה דאטה סטים, ונסתכל רגע בצד ימין למעלה על המבנה שוב. אז בעצם יש פה טנזורים ארבע ממדיים לתצוגה, הראו את זה שבעצם יש פה מימד של height ו-width, מימד טמפורלי T ומימד channel עם C, כשבעצם במסלול האיטי העליון אנחנו רואים שמוקצים הרבה מאוד צ'אנלים, ובמסלול התחתון יש בטא C, הבטא הזה הוא ערך טיפיקלי נניח שמינית, זאת אומרת שמינית מהצ'אנלים, ולעומת זאת במימד הטמפורלי במסלול העליון יש T דגימות של החלון, של החלון הטמפורלי, ובמסלול המהיר יש אלפא T. ערך טיפיקלי 8, כלומר פי 8 יותר פריימים מעובדים. המסלול הזה בעצם מוביל בסוף לאיזשהו global pooling, concatenation של שני הוקטורים האלה, ו-fully connected. אז מבחינת מימוש, אמרתי כבר די הרבה, סתם לתת איזשהו מושג, אז בעצם המסלול האיטי ממומש על ידי רזנט, גם השני הוא הרבה יותר לייטווי בגלל הדברים שציינו, בעיקר הצ'אנלים, והוא עדיין תופס 20% מהטוטל קומפיוטיישן. יש ביניהם כל מיני חיבורים לטרליים כדי להעביר מידע באופן חד כיווני, הוא ניסו גם דו כיווני, זה לא תרם. אפשר לראות פה בעצם איזושהי טבלה שמתארת את הליירים, אז אפשר לראות למשל שהחלון הטמפורלי הבסיסי יש בו 64 פריימים של 224 ל-224, במסלול המהיר יש דגימה של 2, כלומר כל שני פריימים מביא אותנו ל-32 פריימים, ובמסלול האיטי דגימה כל 16 שמביא אותנו ל-4 פריימים, וזה נשמר לאורך כל הליירים, לאורך כל עומק הרשת, לא עושים שום פולינג או שום דגימה עד בעצם סוף הרשת. עוד אפשר לראות את השמינית הזאת שדיברנו עליה, כלומר, אם פה בקונבולוציה הראשונה יש 64 צ'אנלים, אז פה יש רק 8. אוקיי, הנוטציה היא בדרך כלל T, אתם פה כמה, מה רזולוציה טמפורלית, על רזולוציה ספשיאלית ומספר הצ'אנלים, ומהרבה פעמים מסמנים את הרשתות ב-T כפול תטא, שזה במקרה של הרשת הזאת, זה יהיה בעצם הטמפורל דיוריישן 4 על 16. אוקיי, זה הנוטציה שמסמנים את זה. אוקיי, אז לגבי תוצאות וקצת השוואות לגבי מה שהיה, אז אפשר לראות שהיא רשת קודמת שנתנה ביצועים פחות או יותר דומים, אבל הייתה משמעותית הרבה יותר כבדה. זאת אומרת, הרשת הזאת על פחות או יותר אותם ביצועים הייתה מסוגלת לתת הרבה, עם הרבה פחות ג'יפלופס לתת את אותם ביצועים. ולמה זה בעצם קורה? אפשר לראות גם בגרף הזה פה מצד ימין, שבעצם מספר הרבה דברים. אפשר לראות למשל שרשת 8 על 8, כלומר דגמה במסלול האיטי 8 פריימים, אם עוברים ל-16, כלומר מאבדים כפול פריימים,
ומכפילים את ה-G-Flops, עדיין מקבלים פחות מאשר ההוספה של הרשת האיטית, שהיא כמובן רזה משמעותית, אבל התרומה שלה גבוהה יותר. גם אפשר לראות שככל שהרשת האיטית, הכמות דגימה שלה עולה, התרומה של הרשת המהירה הולכת ופוחתת. אוקיי. אני אסתכל קצת על ה... נראה קצת את האבליישן. בעצם אפשר לראות פה ניסוי לראות את ההשפעה של צ'אנלים, על כמה צ'אנלים צריך למסלול המהיר, כאחוז מהצ'אנלים שיש במסלול איטי. ורואים שהמקסימום מתקבל פחות או יותר באזור של שישית או שמינית, אבל רואים שגם ההשפעה היא לא מאוד גבוהה. זאת אומרת, אפשר גם להרוויח פה עוד ג'י-פלופס למי שרוצה לעשות יצות, זה מצד שני, רואים עוד משהו שהוא מעניין, צריך לשים עליו לב שהתרומה הכוללת של הרשת האיטית היא לא גבוהה. זאת אומרת, יש פה משהו כמו 3% עם תוספת של 20% זמן עיבוד, וזה בעיניי לא משקל כל כך מתואם. לדעתי היה אפשר בדיזיין נכון אולי להשיג טיפה יותר, או לפחות זה אומר משהו על הדאטה סט, אולי הדאטה סט לא מספיק מאתגר מבחינת עושר. דבר נוסף שהם ניסו לעשות זה לראות האם אפשר לשנות את האינפוט של הרשת המהירה למשהו שהוא לא RGB. כי ראינו בגיף הזה של האיש ההולך שבעצם אפשר להסתפק בהרבה פחות מידע. אז הם באמת ניסו תמונה שהיא קטנה יותר, תמונת אפור, רמות אפור, תמונת דיפרנס, כלומר לקחת שני פריימים עוקבים ולעשות ביניהם דיף וגם אופטיקל פלו, והם ראו באמת שתמונת הגרי סקייל נותנת את הביצועים הכי טובים. RGB עוד יותר טוב, אבל זה בעצם נותן ביצועים קרובים, וחלק מההסבר שלהם הוא שההתמקדות בגרי מכריחה את הרשת ללמוד את התרומה הטמפורלית ולא הסמנטית. אז לסיכום, מה טוב? הוא state of the art והביא באמת שיפור משמעותי בביצועים. הייתה פה אנליזה יפה, אני חושב, של הבעיה, ובאמת יש פה, אני חושב, פעם ראשונה התייחסות לעובדה שצריך לעשות איזושהי אופטימיזציה של הארכיטקטורה שתתאים ל... אתגרים טמפורליים שונים, וזה משהו שאנחנו נראה שוב ושוב במהלך הסקירה הזאת. מבחינת מה שלא אהבתי, אז קודם כל מאמר שאופיר הציב, שנקרא TSM, אז יש הרבה חסרונות ביחס ל-TSM, אני חושב שהעבודה הזאת עובדת על פחות דאטה סטים מאתגרים, פחות אלגנטי, היא קצת handcrafted וקומפלקסית, אין לה גרסה אונליינית של low latency והיא מאוד תפורה לכל דאטה סט. דבר שני, כבר ציינתי, אני חושב שיש פה איזשהו חוסר, אם באמת רוצים להראות איזשהו קונספט של slow ו-fast, צריך להראות שיש איזשהו בלנס בין המסלולים, ועדיין כאן רוב הדיוק מגיע מהמסלול האיטי באופן מובהק, וזה אומר משהו על השיטה או על האתגרים הטמפורליים. ולסיכום, שורה תחתונה, זה עדיין פתרון מאוד מאוד לא יעיל, כמעט לא פרקטי לבחינת עלות תועלת, לאבד וידאו בכמות ה-G-Flops שיש. טוב, אז בעצם ראינו רשת סטנדרטית, רזנט סטנדרטית, handcrafted, לא אדפטיבית, ומה יכול להיות יותר טוב מזה? אני אעשה עצירה לשאלות, אני מניח שיש אולי שאלות פה.
אוקיי, אז בינתיים אין שאלות, אני מבין. ראיתי שאני לא נשמע כל כך ברור, נכון? שומעים אותי? כן, שומעים. אוקיי, רואים את המצגת? זה קצת חתוך, רגע. עכשיו רואים בסדר, כן. אוקיי. אוקיי, אז המאמר השני נקרא Expanding Architectures for Efficient Video Recognition. התקבל ל-CVPR 2020 מאותו מחבר, כמו המאמר הקודם, את פייסבוק. הוא בעצם עשה שלושה מאמרי המשך, זה אחד מהם. מאמר המשך נוסף התעסק בשילוב אודיו, ומאמר שלישי התעסק באימון רשתות מהירות לצורכי אימון וידאו. אוקיי, אז בעצם מה הרעיון פה, והוא רעיון שאני חושב עלה במוחו כבר בזמן הרעיון הקודם, בזמן המאמר הקודם, שבעצם אנחנו מתעסקים באופטימיזציה, אנחנו בעצם רוצים לשחרר את הפרמטרים ולא לעשות את זה בעצמנו. אז הוא בעצם בנה איזושהי רשת, אפשר לראות שהיא בעצם בעלת אותו מבנה כמו כמו הרשת הקודמת, מבחינת נוטציה, והוא הכניס לטבלה הזאת כל מיני פרמטרים. אז יש פה את ה-temporal duration, כלומר גודל החלון, איזה חלון זמן הוא מסתכל, מה תדירות הדגימה, בתוך החלון הזה ה-spatial resolution, הרוחב של הבטלנק, הרוחב הכללי וה-depth. ובעצם הוא אמר בוא ננסה לתת לרשת לבד להבין מה הפרמטרים שמתאימים לה. הוא עבר בעצם להשתמש בקומפוננטות של מובייל נט, בין היתר depth-wise separated convolutions, והוא בעצם יצר סולם של יעדים מבחינת ג'יפלופס, והוא בעצם התחיל לאמן את הרשת, כל פעם להרחיב את הקיבולת שלה, וכשהוא מגיע ליעד, ג'יפלופס מסוים הוא עוצר, וממשיך ליעד הבא. הטענה העיקרית היא שלהרחיב רק במישור הטמפורלי, כמו שעשה בעבודה הקודמת, וכמו שעושות הרבה עבודות, זה לא אופטימלי. עבודה שהשיגה state of the art, אבל באמת בשברירי האחוז, אבל עשתה שיפור משמעותי בכמות הג'יפלופס בחישוב. אוקיי, אז נסתכל קצת איך בעצם זה מבוצע. מתחילים עם רשת קלה מאוד, משהו שהוא פי 10 יותר קל ממובייל נט סטנדרטי, ובעצם מכפילים את כמות החישובים, את הג'יפלופס, בכל אחד מהצירים. עכשיו זה לא אומר שכל ציר זה פי שניים, יש לו מספרי קסם שאומרים לו בכמה הוא צריך להגדיל כל פרמטר כדי להגיע בערך לפי שניים מהג'יפלופס. והוא בעצם בכל סטפ הוא בודק את כל השישה כיוונים. ובסוף הסטפ הוא בודק איזה מהשישה כיוונים נתן לו את התרומה הגבוהה יותר. ואותו הוא בוחר, ואז הוא ממשיך לעשות עוד סטפ. הוא ממשיך ככה עד שהוא מגיע ליד לאיזשהו computation budget.
הוא מזכיר נקודה חשובה, הוא אומר למי שחושב שזה מאוד כבד, כי מאמנים שש רשתות בכל סטפ, אז הוא אומר שבעצם אפילו הסטפ הראשון, הוא עדיין פי 25 פחות חישובים בטריינינג מאשר הסלואו פאסט. עוד פרט קטן, אולי שולי, שהוא כדי לא לעבור את התקציבי בג'ט, הוא בעצם, במידה והוא עבר, אז הוא בעצם חוזר טיפה אחורה באותו מימד. כלומר, אם הוא למשל דגם פי שניים, והוא עבר את היעד, אז הוא חוזר טיפה אחורה ודוגם בתדר נמוך יותר. זה עיקרון מובן, אז אפשר לראות פה בעצם מניפסטציה ספציפית של, אני בחרתי בחרתי מניפסטציה ספציפית שנקראת X3DM, שזה אומר מדיום, שפחות או יותר מקבלת את אותם ביצועים כמו הרשת slow fast 4/16 שראינו קודם, שאנחנו מכירים כבר את המספרים, אז אפשר לראות שפחות או יותר על אותם ביצועים, אז יש ירידה משמעותית ב... בערך פי 6, 5, 6 בג'יפלופס, ואפשר לראות שבעצם הרשת הזאת מתמקמת איפשהו באמצע בין הערכים של הסלואו והפאסט. כלומר, אם הסלואו איבד 4 תמונות והפאסט 32, אז פה זה בערך 16, 8 מול 64, אז פה זה 54, זה נשמע הגיוני. מה שפחות היה הגיוני, המחבר בעצם אומר שבגלל שהרשת הזאת, ה-X3DM, היא מאוד רזה בג'יפלופס, אז למעשה הוא מימש את המסלול המהיר באופן טבעי, אבל האמת היא שהוא מסתיר את העובדה שהוא בעיקר נהנה מהמעבר מרזנט למוביילנט. זה נותן את רוב הכוח בקיצור, ולמעשה אם מסתכלים על המספרים, אז הרשת דווקא יותר דומה לנפחים של ה-slow pathway, ולא ל-fast pathway. אז כמה אובזרבציות לגבי התהליך, אפשר לראות פה גרף של איך הוא מגיע בעצם מרשת 2D, שהולכת ונבנית לאורך שיפורים בפרמטרים עד לרשת האקסטרה לארג', ואפשר לראות פה את הטבלה שמציינת את התקציבי בדג'ט שהוא הגדיר לאקסטרה סמול, סמול וכדומה, והביצועים והג'י פלופס שלהם, והוא שם לב לכמה דברים מעניינים. קודם כל הוא שם לב שלפחות עד הרשת הגדולה כל הרחבה בכל אחד מהפרמטרים היא גוררת איזושהי שיפור באקירוסי, למרות שיכול להיות שיפורים מאוד שונים בין הפרמטרים השונים, אבל זה עקבי. דבר ראשון המעניין שהוא שם לב זה שהצד הראשון הוא בעצם הרחבה של הבוטלנק. וזה קצת הזכיר לו את הנושא של inverted bottleneck, ולמעשה רק בצד השני יש הרחבה של המעבר בעצם לשני פריימים. זה גם מעיד משהו על הדאטה סטים, וזה משהו שגם חוזר הרבה במאמרים של action recognition, שלמעשה תמונה בודדת בהרבה מאוד מהמקרים מספיקה כדי לזהות action. והתרומה של המימד הטמפורלי הולך ופוחת. וכמובן הדאטה סטים כמובן ינסו לאתגר את זה כל פעם, אבל זה אולי מרחיק אותנו קצת מהרמה הפרקטית של איך באמת בוחנים סרטים רגילים ולא סרטים שנועדו לאתגר את הבעיה. עוד הבחנה נוספת זה שבדרך כלל אחרי הרחבה ספשיאלית, יש הרחבה בדפת. זה קורה, הנה למשל כאן עוד פעם, ספשיאלי ודפת. זה קורה כי בעצם צריך להגדיל את הרספטיב פילד.
שברגע שמגדילים את את התמונה, צריך גם יותר עומק כדי לזהות את הדברים. ודבר אחרון, שבעצם ה-width, כמות הצ'אנלים, מורחבת רק בסוף. רק בצד האחרון, הרשת מבקשת להגדיל את מספר הצ'אנלים, מראה את החשיבות של צ'אנלים לנושא של זיהוי תמונה, זיהוי תנועה, סליחה. אוקיי, קצת לגבי תוצאות, מאמר הזה, כמו שאמרתי, ה-State of the Art, למרות שבשברירים, ב-2020, רוב השוואות שהוא עושה הן לא רלוונטיות, והסיבה היא שהוא לא משווה למאמרים שהשתמשו ב-Depth-Wise Convolution, ולכן השוואה, זה מאמר שבא לעשות איזשהו שיפור בייעול, לכן המדד של G-Flops הוא לא הוגן. הוא כן משווה לרשת הזאת שאני מראה פה באדום, שנקראת IPCN CSN 152, שאכן השתמשה ב-Channel Y Separated Convolutions, והוא מראה שהוא יותר טוב. הרשת הזאת אבל לא ניסתה לעשות אופטימיזציה לפרמטרים, וזאת התוצאה. זאת אומרת, באמת רואים פה את הנושא הזה של האופטימיזציה, הוא באמת מהותי. בשביל להיות הוגן, הוא כן עשה איזושהי השוואה לרשת שכן נעשה בה איזושהי אופטימיזציה. אמנם האופטימיזציה שם נעשתה ב-2D, ורק אחר כך נעשתה הרחבה ל-3D, ופה באמת רואים שהשיפורים הם עוברים מסדר גודל של פי 4 ב-G-Flops לאזור ה-50, בין 30 ל-50% שיפור. ועדיין אפשר לראות מה התועלת שמביא אופטימיזציה הפרמטרית, זה סוג של Hyper Parameter Optimization, בדומיין שלך אפילו על פני רשת חדשה ומאופטמת, שגם כמובן משתמשים שם ב-depth-wise separated convolutions. אבליישן לא כל כך מעניין במאמר הזה, אני כן רציתי להביא את הגרף הזה, הוא באמת יכול לייעל. אני אסביר רגע משהו לגבי המדידה של G-Flops. אפשר לראות פה בטבלה שבעצם מסתכלים על G-Flops כפול מכפלה של משהו שנקרא Views. ה-Views זה בעצם זה שיטה פופולרית, לא כולם משתמשים בזה במדדים שלהם, אבל זה בהחלט רוב המאמרים משתמשים בשיטה הזאת. בעצם לוקחים סרט, הסרטים בדאטה סט הם בין 5 ל-10 שניות, לפעמים 30 שניות, כדי בעצם לפענח מה יש בסרט, לוקחים חלונות טמפורליים, ופה כל אחד בוחר לעצמו כמה חלונות טמפורליים, וחלקם גם בוחרים חלונות ספשיאליים. אז למשל במאמר Slow Fast, או במאמר הזה, לוקחים 10 חלונות טמפורליים, ושלושה חלונות ספשיאליים לכל חלון טמפורלי. זאת אומרת, סך הכל 10 חלונות בזמן ושלושה חלונות במקום, יוצא 30 views. ואחר כך ממצים את ה-softmax score ובוחרים את הקלאס שקיבל ציון הכי גבוה. אז כמובן שזה... זה רק אומר שבעצם כמות הג'יפלופ זה המכפלה שלהם, כי עבור כל חלון כזה יש את הג'יפלופ שמצוין בצד שמאל. אז מה שבעצם מראים בטבלה הזאת זה את ההשפעה של בחירת כמות חלונות טמפורליים. אז כמובן שברור שיש לזה השפעה, אבל רואים שההשפעה הולכת ופוחתת, ומי שלמשל מחפש לעשות האצה של 2%, של משהו בכמה סדרי גודל ולהפסיד משהו כמו 2% מבחינת ביצועים, אז באמת הדברים בלי לעשות אימון מחדש או איזשהו השקעה, פשוט יכול להקטין משמעותית את הכמות של החלונות הטמפורליים. אפשר לראות שברוב הרשתות
התוספת השולית אחרי שלוש חלונות טמפורליים היא קטנה. אוקיי, אז לסיכום, אז השימוש בקומפוננטות של מובילנט אפשרה לעשות הרבה יותר עם פחות ג'יפלופס. כשמשווים באמת לרשת שהיא יעילה כמו אפישנט 3D, אז באמת מה שנשאר זה לייחס את השיפור לוידאו בייסט הייפר פרמטר אופטימיזיישן. זה הסיכום שלי של המאמר. מה טוב? בעיקר הנדסה טובה. כלומר, קח בקבון טוב, תריץ הייפר פרמטר אופטימיזיישן על הארכיטקטורה שלך עם הדאטה סט שלך, זה גוד פרקטיס. מה הרע? מבחינה אקדמית, מאמר מייגע ואין לו תרומה גדולה. כלומר, הוא גם עשה הרבה מאוד פיינטיונינג בצורה קיצונית כדי להראות שהוא state of the art בכמה דאטה סטים. זה כמובן קצת לא תואם את מה שמצפים ממאמר טוב שיכול לעבוד על כמה דאטה סטים out of the box. והוא גם כל הזמן מסתיר את העובדה הזאת שהוא בעצם רוב השיפור באפישנסי מגיע מהקומפוננטות של מובילנט ולא ממשהו ספציפי שהוא עשה. שתי שאלות שעלו לי במאמר הזה עיקריות. אחד, הוא זנח את הרעיון של שתי רשתות. ושאלה למה? זאת אומרת, הוא בעצם עשה איזה רשת ממוצעת כזאת, שהיא איפשהו בין הסלואו לפאסט. למה לא לנסות לעשות את האופטימיזציה על שתי רשתות ולראות מה קורה אז? והוא גם לא ניסה לעשות משהו שיותר טוב מהקורדינט דיסנט. הקורדינט דיסנט, אני מתכוון לעובדה שהוא בעצם בוחר את הפרמטר ששיפר הכי הרבה מבין כמה ולא מנסה לעשות משהו אולי יותר חכם. בסך הכל הנדסה טובה וכמו שאמרתי, כן, state of the art בתקופתו. אוקיי, אז ראינו רשת lightweight עם hyper parameter optimization, אבל היא עדיין לא אדפטיבית. שאלות? אוקיי. אז המאמר הבא, 3D CNNs with Adaptive Temporal Feature Resolution, נקרא בקיצור ATFR, יצא לפני 5 שבועות, קופרודוקציה של כמה אוניברסיטאות וגופים, ובעצם הקליים שלו הוא פשוט, הוא אומר בעצם אין רשת סטטית שתוכל להתייחס ל אתגרים הטמפורליים באופן אופטימלי. למה? אם נבנה רשת בעלת רזולוציה טמפורלית גבוהה שמסוגלת לתפוס אירועים טמפורליים קטנים, היא תהיה כבדה בחישוביות. אם נדלל את הדגימה הטמפורלית, אז אנחנו נפספס, נהיה אולי יותר רזים, אבל אנחנו נפספס אירועים טמפורליים מהירים. אז בעצם הם הציגו איזשהו מודול, איזשהו פלאגין שנקרא Similarity Guided Sampling, שנועד לפתור את הבעיה הזאת, ופחות או יותר current state of the art ולא מעט זה, ואגב חלק גדול מהשיטות שהראיתי פה ובכלל הם כאלה שאפשר לממש אותם ביחד, זאת אומרת, הם לא אקסקלוסיב, ואפשר באמת לעשות שילובים ולהרוויח מזה. אז זאת באמת שיטה שאפשר לצרף אותה להרבה שיטות קיימות ולהשיג עוד איזשהו additional speed-up. אפשר לראות למטה בציור, הציור הזה אני חושב מתאר מאוד יפה את מה שהיא עושה. בעצם יש רשת שמקבלת למשל סרט בעל שינויים טמפורליים נמוכים, אפשר לראות שהיא כמעט לא משתנה, ואז היא לוקחת את הטנזור ובעצם דוחסת אותו בממד הטמפורלי,
כי בעצם אין שם תוספת מידע, יש הרבה מאוד רידננסי. ולעומת זאת, כאשר מגיע סרט שיש בו הרבה מאוד שינויים טמפורליים, אז היא דוחסת אותו הרבה פחות. אז אוקיי, אז לגבי איך המודול הזה בעצם, זה מודול דיפרנציאבילי שבעצם יכול לעבוד עם כל ארכיטקטורה, ובעצם דוחס את הטנזורים של ה-3D-CNN. בערך בממוצע מוריד 40-50% מה-G-flops, ושומר על אותו אקירוסי. אז בעצם מה קורה? יש איזשהו טנזור, I, שעובר איזושהי טרנספורמציה למרחב Z. במרחב Z בעצם יש לנו T וקטורים, T לכל מפה ספשיאלית כזאת, כל פיצ'ר מפ טמפורלי, עובר לווקטור באורך L. אוקיי, הפונקציה הזאת F זה בגדול רשת שעושה average pooling על הטמפורל dimension, ובעצם לוקחת את, סליחה, על הספיישל סליחה, על הספיישל dimension, ובעצם לוקחת את הטנזור T על C וממירה בעצם לווקטור באורך L. נשים לב לפרט, הפונקציה FS היא גזירה כמובן, זה רשת, אבל היא עדיין ממקסמת accuracy. זאת אומרת, אין פה שום ניסיון לחלחל שגיאה, cost function, שהוא מנסה להקטין את ה... או לדחוס כמה שיותר. אז איך בעצם מתבצע הגרופינג? אז אמרנו, יש איזשהו מרחב Z שאליו ממופים ה-T המפות, כל אחת עכשיו היא וקטור באורך L, לוקחים את הוקטורים האלה ועושים לכל אחד מהם את המגניטיוד, אוקיי? את הגודל שלו. זה בעצם מגדיר אותו במרחב של הבינים. בעצם אני אסביר את זה בגדול. בגדול לוקחים את הבין המקסימלי, מחלקים את אפשר להסתכל על זה כבחד ממדי, בעצם יש T בינים, T כמו המקור, כמו מספר המפות הספשיאליות, וממפים כל מפה ספשיאלית לבין שקרוב אליה לפי מרכזי הבינים. וכל אחד עושים, כל וקטור L עושים לו מגניטוד ובודקים לאיזה בין הוא מתאים. אחרי שבעצם יש לנו כל IT עובר לבין מסוים, אז בעצם עושים איזושהי דגימה. הדגימה הזאת היא גם מאוד פשוטה, דגימה ליניארית. בעצם מסתכלים על המשקול של המפה הטמפורלית ביחס למרחק שלה ממרכז הבין. אז למשל, בין שהוא מחוץ לבין, מפה טמפורלית שהיא מחוץ לבין, אז היא תקבל ערך 0, מפה שהיא בדיוק על הבין תקבל ערך 1, ובאופן לינארי ביחס לגמה, שזה רוחב הבין. אוקיי, אז בעצם אם להגיד את זה במשפט אחד, כל מפה טמפורלית מתמצעת בתוך הבין באופן לינארי למרחק שלה ממרכז הבין. אוקיי, וגם הדגימה הזאת היא כמובן גזירה, כך שבעצם כל ה-SGS הזה הוא גזיר, והוא לא אפשר לאמן את כל הרשת כיחידה אחת. אז בעצם הם הוסיפו את המודול הזה, את ה-SGS הזה ל-X3D ולעוד כמה רשתות, X3D זה המאמר הקודם, אימנו את הכל ומדדו ביצועים וזמנים. עכשיו לגבי זמנים זה טיפה מסובך, כי
אין פה זמן, זה כל סרט בעצם יש לו כמות ג'יפלופס שונה, כי הוא מתמצע לקובייה טמפורלית בגודל אחר. אז מה שהם עשו זה בעצם מדדו את מספר הבינים הממוצע שנשאר אחרי הקיבוץ, ובעצם התייחסו למספר הזה כנציג של הרשת הזאת בג'יפלופס. זה כמובן יכול להיות שונה מדאטה סט לדאטה סט, אבל זה מדד יחסית הוגן. מבחינת מדד סימילריטי, חוץ ממגניטיוד, הם ניסו גם אנגולר וספריקל. מגניטיוד נתן את התוצאה הכי יפה, ולגבי הסמפלינג קרנלס הם ניסו ליניארי וקרונקר, וגם פה ליניארי נתן הכי יפה. עשו ניסויים לגבי מה המרחב L שאליו, מה גודל הוקטור L שאליו צריך למפות את הצ'אנלים, וגם בדקו מה המיקום האופטימלי של המודול הזה SGS בתוך הרשת. ככל שזה יותר מוקדם ברשת, החיסכון בג'יפלופס הוא יותר גדול, כי זה משפיע גם על ההמשך. ומצד שני, התועלת שלו יורדת. אז זה בעצם הטבלאות שרואים פה למטה, זה החלק מהאבליישן סטאדי, החלק היותר מעניין. הם עשו אבליישן סטאדי מאוד יפה, מאוד מקיף. בכלל מאמר נחמד לקריאה. לגבי הריזולטס, אז זה בעצם הטבלה הראשונה שהראיתי לכם כשהייתה מכוסה, אז אפשר לראות פה בעצם שמגוון של דאטה סטים הם קיבלו תוצאות מאוד דומות לגרסה ללא המודול, הם מראים אפילו שיפור לפעמים, כשהם חותכים בסביבות 40 עד 50, אחוז מה-G-Flops calculation. מה שטוב במאמר הזה, הוא עובד יחסית out of the box במגוון רחב של דאטה סטים. כמעט לא עושים, הם עושים fine-tuning מאוד מזערי ומגיעים לתוצאות יפות. מאמר אלגנטי, נקי ויכול לתרום בהרבה מקרים. זאת אומרת, הוא פלאגין נחמד, אני חושב להכניס לכל רשת שבוססת על 3D-CNN. שאלה היחידה שעלתה לי במאמר הזה, למה לא ניסו לעשות אופטימיזציה של efficiency? את למה cost function הוא עדיין רק על ה-accuracy ולא, אין פה איזשהו constraint גם מהצד של של הדחיסה לבינים. זהו, אני, מכיוון שאני שקף אחד או שניים לקראת סיום, אני פשוט אמשיך עד הסוף, ואז אני אתנתק מהמצגת שעושה לי בעיות, ואני אענה רק על שאלות. אז לסיכום, בעצם ראינו שלוש עבודות שכל אחד מתייחס לאיזשהו צד אחר. הראשונה היא handcrafted וסטנדרטית, השנייה הייתה כבר lightweight עם hyper parameter optimization, והשלישית היא שנבנית מעל ה-X3D, היא גם הוסיפה adaptive processing. סך הכל, אפשר לראות שאם אנחנו מסתכלים על, אם אנחנו נועלים את התוצאות סביב 76-78% top 1 על Kinetics 400, אז ב-2018 היינו ב-360 G-flops, ירדנו ל-36-100 עם slow-fast ו-IPCSN ב-2019, ל-6 עד 25 בתחילת 2020, והיום בעצם עומדים על משהו בין 3 ל-15, כמובן צריך להכפיל את ה-views אם משתמשים בהם, וזה כמובן לא מעיד על היצע בזמנים, כן, שהיא כנראה משמעותית נמוכה יותר מהשיפור הזה, אבל זה בכל זאת איזושהי מגמה משמעותית בשנתיים, ו יפה לראות את זה. הטייקאווייז העיקריים שלי, קודם כל שכמעט כל האקשנס אפשר, ורואים את זה באופן עקבי, כאשר דוגמים במרחב טמפורלי נמוך מגיעים עדיין לאחוזים מאוד גבוהים. רוב האקשנס
ניתנים לגילוי בממד טמפורלי נמוך. שתיים, ששווה להשתמש פשוט בדברים הכי חדשים, גם אם הם פותחו לתמונה, אבל להשתדל לעשות את האופטימיזציות ברשת הסופית שעליה עובדים. אפשר להשיג יעצה משמעותית רק על ידי הורדת כמות הקליפים, בלי לאבד יותר מדי accuracy. Temporal adaptivity זה key בווידאו פרוססינג, הנושא הזה של redundancy הוא מאוד חשוב. אי אפשר להגיע לתוצאות טובות עם רשת שהיא סטטית, ומנסה לפתור את כל הבעיה הזאת. ואולי המשפט המסכם של הסקירה הזאת זה שה-efficiency בשנתיים האחרונות השתפר משמעותית, תודות להכנסה של טכנולוגיות ממובייל נט, מנאס ו-HPO, מ-Hyper Parameter Optimization ו-Neural Architecture Search ומ-Adaptiveיות ל-Frame Rate.